ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אנחנו הולכים לדבר בקול רך. לפחות אני הולכת לנסות לדבר בקול רך, כי תמיד בא לי רק לחישה. ככה בא לי, לא יודעת. אז היום קצת שופינג, קצת קניות. מה קניתי בזמן האחרון ומה... לא את הכל מה שקניתי בזמן האחרון, רק את הדברים שנורא אהבתי. אז נתחיל מנורה הזאת. הלו קיטי, מה אתם אומרים על זה? עבודת יד ותוצרת ישראל. זה עץ מלא וצבעים על בסיס מים, שזה בהחלט מתאים לחדר ילדים. יש פה מנהרות לד ואין פה חיבור לחשמל, מה שבעיניי מאוד מאוד חשוב בשביל חדר ילדים. זאת אומרת שאפשר לסגור לכמה את השקעים ולשים מנועה כזאת. יש פה סוללות ויש לידים בפנים. כל המידע והלינקים על המנהרות האלה. אגב, אפשר להזמין כל צורה, לא רק הלו קיטי. אני קיבלתי במתנה הלו קיטי, נורא אהבתי. אז כל הלינקים בתיבת המידע מתחת לסרטון. אני כבר חשבתי לעצמי אולי להזמין תל אביב, ראשי תיבות של תל אביב, ככה לשים פה על השולחן. חושבי שזה יהיה יפה, כי האמת ראיתי בגולף אנד קום, אם אני לא טועה, לא משנה, גם מעץ או שממשהו שהוא דומה לעץ, יש מצב שזה היה עץ. ראיתי משהו דומה ל... תל-וי כזה, אבל זה היה פשוט מדי ולא כל כך אהבתי אותם. אז אולי אני הולכת להזמין משהו יותר מעניין בסגנון כזה. אתם רואים, היא ממש ממש נראית כמו אמיתית, יפהפייה. אז נשים אותה כאן. אפשר גם לדלות, אפשר להמיד, אפשר לדלות. אני כבר תליתי בחדר של ילדה שלי. אז ככה נתחיל ממה שאהבתי מאוד. זה מה שיש לי על השפתיים. נכון שזה יפה? לפחות אני אהבתי. ליפסטיק של ג'ייד. לא אהבתי את הליפסטיקים, הליקוויד מאט, דומה לאלה של מייבלין, רק יותר סגנון כזה, יותר הכל. לא אהבתי את הפורמולה, לא אהבתי צבעים, שום דבר לא אהבתי בהם. לא יודעת, לא התחברתי לזה פשוט. ואלה ממש אהבתי. זה ליפסטיק שהוא בגדול מאט, הוא לא מתייבש לי מאט.
הוא מתייבש למטה, אבל הוא לא מתייבש לגמרי, הוא משאיר מנח נור. נותנים נגיעה קטנה על השפתיים, אז הוא קצת נותן, מעביר קצת צבע. אבל לא נורא, אני יותר מתחברת למט שהוא לא מתייבש לגמרי, ולא מייבש לנו יותר מדי את השפתיים. אני אוהבת שהוא קצת זז, ואני יכולה לעשות ככה. זה נעים לי. עכשיו אני צריכה להוסיף טיפ-טיפה. אז בפנים זה נראה ככה. זה כמו עיפרון עבה. מספר 706 Made in Italy. רציני, אני צריכה קצת להוריד את הצבע. אוקיי, עכשיו זה יפה. ויש לנו פה דבר פשוט פשוט מהמם, מדהים בעיניי, פשוט מטורף. יצא לפופה קולקציה חדשה, Red Queen. אני בטוחה שלא נשאר מזה יותר מדי. קניתי את זה בסופר פארם, זה עלה ל-100 שקל. קניתי רק את זה כי יש גם תפזורת של חיילייטר, אבל הוא מבריק מדי. יש לו ממש כמו סטארדסט, יותר מדי. והחיילייטר הזה, עכשיו אתם תראו, פשוט מעלף. מדהים, מעלף, יפה, יפה. אני כבר קצת השתמשתי בו, אז קצת הורדתי את היופי של... עכשיו אתם מסתכלים ואני שותקת. ככה זה נראה בפנים. איזה יופי של עבודה הם עשו. כל הכבוד לפופה. אז אגב, היום שמתי אותו פה לגשר, פה, מעל הסומק. בגדול יש לו מראה קצת זהב, אבל אין לו שום נסנסים גדולים. זה ממש סטן נורא יפה, פשוט יפה. וככה זה נראה על האור, אתם רואים? וואו, זה פשוט וואו. עשו עבודה פעם. איזה ברק עדין, איזה יופי. וואו, מתואב. אז מישהי אחר, לא משנה, חבל, ממליצה ממש בחום ובאהבה, כי זה נורא יפה. גם העיצוב של הקופסה, גם עיצוב ופלסטיק. אנחנו לא מצפים שפופה הולכת לעשות לנו פה אריזה נורא נורא יקרה, אבל זה נראה יפה. יש לזה מראה ממש יפה, אבל מראה חיצוני זה עוד שטויות. כשאנחנו פותחים את הבפנים זה נראה ככה. גם את הזהב של, יש פה מראה, גם זהב של המראה, וגם את האדום היפה, יפה הזה. בקיצור, כל הכבוד לפופה ותודה רבה למוצר. כי עכשיו בא לי לעבור אתכם על המכנסיים שקניתי. קניתי כמה מכנסיים. בושה. זה פשוט בושה. בסוף העונה הזאת קניתי במנגו, פשוט ירדתי מהפסים לגמרי.
كانيتي بنقصر لخمس ساعات سكوت من نسيم بمانكو تيخوفا نيوتات אבל הבנתי שמכנסיים של מנגו זה בול מה שאני צריכה, זה יושב על הגוף שלי הכי יפה. כי מכנסיים של זה יש לי קצת בעיה איתם, זה או שלא נוח פה או שגדול שם, זה תמיד אני צריכה איכשהו לסדר אותם, ואף פעם לא בא לי ללבוש את זה. זרקתי עכשיו ממש בדיוק פחות או יותר כמות כמו שקניתי של זרה וקניתי של מנגו. אני מתה על זרה, אגב, מתה על זרה, יש לי על הג'קט של זרה, מתה על זרה, רק לא מכנסיים, פשוט בגלל שהגזרה היא לא מתאימה לגוף שלי. זהו, אמא שלי אוהבת אותם והם יושבות על אמא, פשוט פצצה. לי זה לא מתאים, לא מתאים, לא צריך, יש גם את מנגו. אז אני לא הולכת להראות לכם את הכל כי זה יותר מדי. אז נתחיל מזוג הזה שזה כזה טרנד המיליטרי, שהוא רציתי להגיד שהוא נכנס, אבל הוא זה הטרנד שיוצא נכנס, יוצא נכנס, כזה הטרנד הכי מתעל. הוא כל הזמן בתנועה, הוא אף פעם לא יוצא לגמרי. ממש בעיניי זה כבר סוג של קלאסיקה, זה כמו נעליים, איפה יש לי פה נעליים? כמו נעליים האלה, זה כאילו פעם זה היה מיליטרי, עכשיו אף אחד כבר לא רואה את זה בתור מיליטרי, זה כאילו נעל, נעל לכל דבר, חצאית, שרות, ג'ינס, שמלת ערב, מה שאת רוצה, קחי אותו, קחי, סבבה. אז היו לי, ולבשתי, ולבשתי אותם מלפני. אתם זוכרים? מלפני המון זמן, ג'יימס בונד שהיה עם פתיחה של שיר של מדונה, ואז היה טרנד הגדול של מיליטרי, וזה לבשתי אז מיליטרי המון, מלא, ואכלתי אותו כאילו הוא הגיע לי עד לכאן. ועכשיו יש לי ספק אם כדאי להיכנס יותר מדי, או אפילו קצת למיליטרי, כי ראיתם, יש לי נעליים ויש לי ג'קטים, ובעיניי כבר זה לא מיליטרי. זה בשבילי כבר מיליטרי יותר עמוק, אז קניתי, כי זה היה ב... נגיד ככה, במבצע של סוף העונה. כי יש, בעיניי יש מחירים של סוף העונה, ויש מבצעים של סוף העונה. ב-60 שקל במקום 200 ומשהו, אז אמרתי, ב-60 שקל אני יכולה כבר לנסות להיכנס לזה עוד פעם. אז קניתי כזה מכנס, מדם 30, למה קניתי 38? קניתי 38, עשיתי 36 וקניתי 8. עכשיו הבנתי למה זה קצת כזה גדול עליי. אוקיי. אז כזה. יש פה כיסים. והוא לא ממש סקיני, הוא יותר כזה ישר. כי אני אוהבת מכנסיים בכל מיני צורות. סקיני, יותר ישר, מתרחב, בויפרנד. מה שאתה מוצא. אוהבת הכל, הולך הכל. עכשיו הבנתי למה זה קצת. כזה זה סבבה, אבל טיפ-טיפה גדול. אז כבר שמחתי, חשבתי שרזיתי. אבל סתם התבלבלתי במידה. מה אני אגיד? התקווה הייתה שרזיתי, אבל לא. אוקיי. אז זה המכנס. מה אתם אומרים על הקמו הזה? כי זה לא חקי, זה כזה יותר קמו. בעיני יפה מאוד. וקניתי עוד זוג, גם קמו, וזה כבר במידה שלי, כן. צבע כזה. זה כבר בלי כיסים, יותר כזה. אני יודעת, לא הייתי אומרת יותר רגוע, זה עדיין נורא מיליטרי, אבל... זה ממש צבא. זה
ça va يوتيل اوروبي يوتيل شل يار شل بيتزوت ماشو يوتيل كذا عمق يوتيل צבעים קיים יותר נוכחות של של צבע ושל יערות ועניינים זה ממש לא לא מיליטרי שלנו שלנו בכלל בש עם חום קצת זה פחות או יותר שלנו מאזור הכנרת וזה מאירופה הרחוקה יש לנו פה מזרעה גם אמא קנתה לי 40 שקל גם בתור ניסיון, למה לא? רשת וואו בלי כלום, כאילו ככה זה בא נראה לי כעת הקיץ אולי בקיצור נראה כי אני חושבת ש... אפשר לעשות הרבה מזה אפשר לשחק עם זה נורא מעניין כי אופנה זה סך הכל משחק למה לא? זהו עוד קניתי זוג מכנס פולנביר קניתי אותו גם במידה 38 וקצת גם טעיתי, קניתי במיוחד מידה יותר גדולה כי אני בגדול בפולנביר 36 כי רציתי שזה לא יהיה לצמות, שזה לא יושב עליי צמות, שזה לא יחנוק אותי רציתי שזה יהיה יותר כזה לא שבויפרנד ולא ש... לא יודעת, פשוט יותר רילקס שילמתי כאן, רשום פה 60, שילמתי כאן 40 אז נראה אותו אם אני לא אצליח איתו אז הוא נכנס הזה הולך להיות קרית כמו שיש לי כאן יש לי פה את הכיסא שלי אתם רואים? זה גם פעם היה ג'ינס שלבשתי ואהבתי ועכשיו זה הפך להיות כיסא וכל הכיסאות אצלי בבית הם באותו סגנון וכל הכיסאות פעם היו הג'ינסים האהובים עליי ועכשיו זה כיסאות את הכיסאות אני מצאתי סתם ברחוב הכל אותו, פחות או יותר אותו סגנון אבל כל כיסא זה דגם אחר והכל ג'ינס כזה שעובד איתי, שאני מביאה לו כיסא, הוא כבר אומר לי, רק לא ג'ינס, כי כבר הלכו לי ידיים, אין לי כוח, וזה, רק לא ג'ינס, כי אני כל פעם באה, שמה לו כיסא, זה כבר שנים, שאני מוצאת את הכיסא בחוץ, אני לוקחת אותו, אני מחפשת איזה ג'ינס שנמאס לי ממנו, ואז אני מביאה לו, שמה, ומה אני צריך לתכנן פה, ממש חצי מבניין לבנות בשביל לרפות את הכיסא בג'ינס, כאילו לא סתם בבת ג'ינס, במכנס, כאילו פעם זה היה מכנס, אז הוא צריך לפרק אותו ולסדר, ועוד אני מבקשת, פה תשים לי את הכיסאים, פה תוריד לי זה, ופה כפתורת זה לא מתאים כי צריך לשבת על זה, ופה זה בגב זה לא, לא כל כך נוח לי, ושם תעשה ככה, ופה תעשה ככה, והוא כבר פשוט מת מזה. בהתחלה זה נורא עניין אותו, ונורא אתגר וזה, עכשיו הוא כבר אכל את זה ככה וזה נמאס לו אבל הוא עדיין עושה למה? כי הלקוח תמיד צודק זה מה יש עובדה ואני מת על האנשים שהם לוקחים את המקצוע ככה שהלקוח הוא תמיד צודק וצריך לעשות וצריך להחזיק את הלקוח אצלו כי הוא מבין שאני הלקוחה אם הוא אומר לי לא אז אני מחר מלקוחה קבועה שלא הולכת להיות לקוחה קבועה של מישהו אחר ולא חסר לנו בשכונה אני גר בשכונה פלורנטינה גם אז ככה זה אז תודה גדולה לרפת שלי שעומד מול האתגרים שלי
כל פעם מחדש. אז זהו, תודה רבה על הצפייה. אני מאוד מקווה שנהנתם. אל תשכחו לתת לי לייק אם אתם אוהבים את מה שאני עושה. ותרשמו לי מתחת. תרשמו מה אתם חושבים. אני אשמח לדעת. ותבדקו את הלינקים של המנורה הזאת, כי זה ממש דבר מאלף. הבחורה שעושה את המנורות האלה, היא גרה בישראל, היא עלתה לארץ מלפני 7 וקצת שנים, והיא כבר הרימה ליין שלם של מנורות, שהיא עושה אותם לבד. את הצורה היא עושה בנגריה, אבל היא צובעת את זה בצבעי מים, והיא שמה את הלדים, ועושה את כל הרחמות בפנים, עושה הכל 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 לבד, ויש לה ילדים, ויש לה משפחה, והיא בחורה צעירה, וזה מצוין, פשוט כל כך יפה יפה. אז תנו לה גם לייק גדול, תיכנסו לאינסטגרם שלה, כי אני רק בעד לתמוך באנשים שעושים, שמייצרים משהו. זהו, תודה רבה עוד פעם, אל תשכחו לתת לייק ולבדוק את הלינקים. לילה טוב ותודה רבה על הצפייה.